אני באתי הערב להגיד לכם רק שתי מילים. יאללה ביתר! הרוב מתפללים, ביתר ירושלים, היא הכי קדושה, איך אפשר שלא. נולדים עם זה. וגם מי שלא, זה מושרש בו במועדון. Должен хорошо сыграть. Да, Дор? Да. Чтоб они его тоже полюбили. הצעד הזה הוא צעד הרבה יותר משמעותי למועדון של בית"ר ירושלים מאשר ההישגים המקצועיים של כל העולה כולה. Все равно понятно. Конечно, я думал, что будет реакция. А зачем она нужна была? Ну, именно, чтобы вот подчеркнуть, показать обществу, какое оно, конечно. Все, желаю удачи. Я надеюсь, что вам это не мешает. Вся шумиха. Либерман, Эквадотха, Либерман! Эквадот! ריקן עם הכדור הזה לסדיין לרשת! זה היסטוריה בביתר ירושלים. מועדי ביתר ירושלים עכשיו נוטשים את טדי. אני לא מכיר תופעה כזו בעולם. מי עשה לנו בוז שעלינו? הקהל שלנו?